אח שלי רונן הוא סוג של תופעה, אופטימיסט להחריד מה שנקרא. אין תמיד אצלו בצחוק, אין שום דבר לא מלחיץ אותו. שובב בלתי נעלה היה משגע את ההורים שלי. סוג של פתאום מתמסד. אישה, שלושה ילדים, והוא ואשתו ושתי הבנות שלו נעלמו מעל פני האדמה. ואז בשבועות 12 אני פתאום נכנס לפייסבוק של רונן ואני רואה בסטורי שלו איזה מחבל נתעב מחייך למצלמה ואומר, לא יודע, יש איזה משהו בערבית, אני פשוט מתפרק באותו רגע. אם אני יכול לאחז במשהו, זה הוא ידע למצוא את הכוח כדי איכשהו לעבור את זה. בבקשה, תחזירו את אח שלי רונן, את אשתו קרינה, את הבת שלו מיקה ואת הבת שלו יובלי, בבקשה תחזירו אותם הביתה.